טל ילד זהב, חתיך אורס, הבן אדם נראה כמו הרקולס. אני מאוד אוהבת אותו ברמה האישית. ברמה המשחקית הוא היה בוגד לא קטן. זה מה שבאתי להגיד, בוגדני. שם הוא בעצם חטא, כי בסוף כל המשחק הזה בנוי על מערך חברתי. לגמרי. ואין בעיה להדיח אנשים, אבל יש בעיה לבגוד בבני ברית. אז זה או שיש לך בן ברית אחד, לדוגמה כמו גל, ואז אתה רץ בהדחות עם אנשים, אבל אתה לא חותם איתם את מילת את בן או בת הברית שלי, כי אתה תגיע בסוף... אתה לא יכול פשוט לפתוח את הלב לכל בן אדם על האי ואז לשבור לו אותו. זה משחק חברתי, זה לא עובד ככה. הישרדות זה לא משחק של בגידות, זה משחק חברתי. נקודה. חד משמעית. אני חושב שהוא התחיל את המשחק... הוא מכה על חטא, הוא התחיל את המשחק, הוא בחור זהב, כן? הוא התחיל את המשחק בצורה מדהימה, אני הייתי מאוהב בו, אני חושב שמשהו שם מתקלקל לו על הדרך, אני לא כל כך יכול לשים את האצבע על מה, אבל... אולי גל, אולי גל. אתה יודע! משהו, כן, חד משמעית. יכול להיות שהדינמיקה בין שניהם יצרה את זה?